תודה eh, eh, למציע למציע החוק החשוב הזה. Eh, eh, אני רוצה רק לומר החשש שלך, חבר הכנסת מאיר כהן, מזה שיהיה מי שינסה לסנדל, בדיוק מהחשש הזה אנחנו ראינו את הדבר הזה, את אומרת שיש לנו משהו משותף? לא, לא, אני אומרת, יכול להיות, <laughs> אני <laughs> לא יודעת, דרך אגב, אני יושבת, השתתפתי בדיונים מסכים. של ועדת חוץ וביטחון, אני לא יכולה לשתף מה היה שם, אבל ראיתי שזה לאו דווקא הגורמים האלה. שמסנדלים את, את האפשרות בדיוק. לפגוע בזכויות היתר ובחסינות של אותם פעילי אונר"א. אבל מה שכן, ובדיוק מהחשש הזה, בשביל שלא יהיה, ובאמת כי יש פה חוק שיש עליו קונצנזוס, כולנו מסכימים עליו, כולנו מבינים את החשיבות שלו, כולנו מבינים באמת מה המשמעות של אונר"א עובדת, פועלת, כולנו רואים את זה עכשיו וביתר שאת במהלך המלחמה. ולכן אמ, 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 באמת אספנו באמת את כל חברי הכנסת, ימין, שמאל, בשביל שזה לא יהפוך, כי יש מי שיכול לנצל את זה שזה פוליטי, שאלה בו. מושכים לכאן ואלה מושכים לשם, וזה שלי וזה כולה שלי, ובסוף אין טלית, אוקיי? לכן אני אומרת, אנחנו רוצים שבאמת הדבר הזה יקרה. והגשנו um, כרגע, עוד פעם, יש עוד אפשרות להרחיב את זה, ובעזרת השם גם uh, אתה בדרך uh, לפנייה אליך, אבל uh, זה... של 40 חברי כנסת שחתומים על חוק, דרך אגב, שהוא יותר מור.. הוא.. החוק הזה, אני, אנחנו בסוף, לדעתי, אנחנו נצטרף לחוק הזה, אבל כרגע החוק הזה הוא חוק שהוא באמת הרחיב בדיוק את אותם דברים שאנחנו זיהינו שהיו חסרים בחוק הקודם, גם הסוגיה של יהודה ושומרון וגם עזה, ובאמת המטרה בסוף היא לא נקודתית, היא לא פה ושם, אלא באמת להגדיר את אונר"א כארגון טרור, כארגון שמשתף פעולה. דרך אגב, שהוא מפנה את האפשרות, <laughs> כשהם מתעסקים בבריאות ובחינוך וברווחה, אז יש מישהו אה, שמתאפשר לו להתעסק בהפצת אה, אה, טרור והרחבת אה, הכלים לטרור. ואני רוצה לומר, אנחנו, אה, כמו שנאמר פה אה, גם על ידי חבר הכנסת כץ, אה, אה, שבאמת אה, אה, צריך להבין, ישראל העניקה לאונר"א חסינות, זה אפילו לא חוק דרך אגב, זה, וזכויות יתר בחילופי התכתבויות, שבתוך ההתכתבויות האלה ב-67, שבתוך ההתכתבויות האלה נכתב בפירוש ששני הצדדים יכולים לבטל לפי שיקול דעתם. זאת אומרת שמה שנדרש כאן כרגע, כרגע זה דעת. אומץ. נכון. לא שיקול דעת, אלא נכון, אומץ. נכון. אומץ של באמת מי שנמצא שם, לא לפחד, די, פחדנו מספיק, אה, שלטון האימה הזה אה, הסתיים, <coughs> וכרגע אנחנו נדרשים לאומץ, וכן, שר החוץ נדרש לאומץ, ולשלול את הזכויות יתר האלה, וכל שאר הדברים, אם הם לא יקרו, אנחנו <coughs> נגדיר אותם בחקיקה, כדי ש... ונראה שזה מגיע מימין ומשמאל. קונצנזוס שלם כדי לטפל בתופעה הזאת. תודה רבה.